רוצים להגיד שלום לדוד חי חסדאי, שחשבונו נחסם עקב הסנקציות האמריקאיות. שלום דוד חי, תודה שאתה איתנו. שלום וברכה. מה קרה? איך קורה דבר כזה ואיך אתה מגלה שהוא קורה? בוא תסביר לנו. על החסימה של הבנק, את שואלת? בטח. על זה אנחנו התכנסנו. כן. יום אחד אני פותח את האפליקציה של החשבון בנק. מה זה יום אחד? לפני יומיים. כן. ומגלה שהחשבון חסום. אין לי אפשרות לקנות בכרטיס אשראי בתחנת דלק שאני רוצה למלא דלק. חסמו לי את החשבון. יש לך איזשהו מושג קלוש למה אתה נמצא על הכוונת של בנק לאומי, ויותר מזה על הכוונת של ביידן, מסתבר, לא? תראי, אני מגיל הנערות, נאבק על אדמת ארץ ישראל, נאבק על פיתוחה של ארץ ישראל. אולי הוא זיהה בי את הפעילות הזאת, וזה מציק לו, כי הוא רוצה להקים פה מדינה לפלסטינאים. הוא רוצה את ההפך ממה שאני רוצה. אני רוצה את חוקי התורה, את מה שהשם יתברך הביא לנו פה, את האדמה הזאת. תראי זה נפלא. אני פה נמצא על הריסות ביתי שהרסו לי לפני מספר שנים. זה הגבעה שאני גר בה, ורוצה לגור בה, ורוצה להקים פה את הבית שלי. תגיד, אנחנו שומעים באמת הרבה מאוד, בוא נגיד, יחס גרוע לציבור המתיישבים, הרבה מאוד סוג של קמפיין שנאה כזה, אלימות המתנחלים. מה זה עושה לך שאתה שומע שאתה מואשם בדברים כל כך חמורים? ראינו את התרגיל הבזוי הזה שצהל עשה השבוע. כשבסך הכל מדובר באמת במתיישבים שמיישבים את הארץ ודואגים כל כך הרבה לטובתה של מדינת ישראל. תראי, יש אנשים ששוכחים שאנחנו פה חזרנו לארץ אחרי 2000 שנה של גלות. אנשים ששוכחים את זה, אנשים שלא מבינים את הסיטואציה שאנחנו פה בארץ ישראל, בארץ שלנו. הם לא מבינים את זה. גם אותם אנשים שלא מבינים, הם הרסו פה את הבית שלי. זה אותם אנשים שהם עושים את אותו תרגיל מלוכלך ומשמיצים את כל ציבור ההתיישבות. כן. אני זוכרת שהיה את סיפור בורקה, ששם באמת היה ניסיון של הגנה עצמית. אתה אישית היית מעורב בפעילות בה היית צריך להגן על עצמך, שבגללה זכית לתואר אלימות מתנחלים? תראי, אני מעולם לא הורשעתי בטרור או דברים כאלה נגד פלסטינאים, לא הורשעתי. חשדות כאלה ואחרים היו, אבל הם לא היה להם שום דבר, שום קשר למציאות. במיוחד טענות ביידן, דרך התקשורת כמובן, אין לי צו ביד או את הטענות שלו. אין להם קשר למציאות, אין להם קשר למציאות. אם הייתי יכול לתבוע אותו תביעת דיבה, הייתי עושה את זה. אני עדיין לא יודע בדיוק איך עושים את זה, אבל... מדהים. תגיד, איך מתנהלים עכשיו בלי חשבון בנק? מה אתה עושה? איך אתה משלם לחברות הסלולר, לחברת חשמל? לא יודעת. בן אדם צריך חשבון בנק לכאורה. תראי, זה מסובך קצת. זה בעצם החשבון בנק השוטף שלי, שכל ההוראות קבע נמצאות עליו, הטלפון נמצא עליו, השכירות דירה, המעון, הגן, המון דברים נמצאים על החשבון הזה. זה די תקע אותי, אבל הקדוש ברוך הוא עוזר לי, והרבה יהודים עוזרים בסביבה. את יודעת, מסתדרים על חשבונות בנק של הסובבים, של המשפחה. אבל, וכן, גם החברים עוזרים לי בצ'רידי, נותנים גב למשפחת חסדאי. עם ישראל הוא עם של חסד. מדהים, אתה מגיב בצורה כל כך אופטימית, אותי זה מרתיח רק לשוחח איתך על זה. תגיד, יש איזשהו סיוע מבחינה משפטית? יש לך איזושהי דרך להגן על עצמך, להשיב לעצמך את החשבון? כן, ארגון חוננו מתכוננים בימים האלו להגיש תביעה אזרחית כנגד הבנקים ולשחרר את החשבון. טוב, דוד חי חסדאי, תודה רבה ששוחחת איתנו, ואנחנו בהחלט... מחזיקים לך את הידיים ומקווים שהחשבון שלך יהיה פעיל בהקדם. תודה. בשמחה, כל טוב לעם ישראל.